שלום ילדים, כאן מובי גיא, והיום יש לי עוד פופ חדש שקניתי משהו קטן לכבוד החג. יש לנו כאן את הפופ של וולדמורט מהארי פוטר. זו הדמות השישית בסדרה. עכשיו כבר עצו הרבה מאוד דמויות ועצו לא מזמן הארי פוטר, לורד וולדמורט. אנחנו כאן, יש כאן את הארי, רון, הרמיוני, דמבלדור, סנייפ שכבר יש לי אותו, הגריד. יש עוד לא מעט גלים בסדרה הזאת, אני מקווה אולי להשיג עוד כל דמויות, ובואו נפתח את האריזה ונמשיך. להלן וולדי מחוץ לאריזה, והוא נורא חמוד. אבל לפני זה, שיעור היסטוריה קצר מבית היוצר של מובי גייד על סרטים. לורד וולדמורט הוא דמות בדיונית והאנטגוניסט הראשי בסדרת ספרי הארי פוטר מאת ג'יי קיי רולינג. וולדמורט מוזכר לראשונה בספר הראשון בסדרה שיצא לאור בשנת 1997, הופיע בעצמו או באמצעות העלאת זיכרונות של דמויות שונות בכל אחד מספרי הסדרה, למעט הספר השלישי. הוא הופיע גם בכל הסרטים המבוססים על הספרים הללו, למעט הסרט השלישי. והוא נבחר למקום הראשון במשלים שונים של הדמות המרושעת ביותר בספרות ובקולנוע. הלורד וולדמורט נולד בשם תום מרלבור בגרסה העברית ואן דרולו רידל בשנת 1927 בלונדון. והיה הצאצא השיר האחרון של סאזר סלידרין, שאחד מארבעת המייסדים של בית ספר הוגוורטס הקישוב לקוסמות. בספרים וולדמורט הוא אויבו הגדול ביותר של הארי פוטר, לפי הנבואה שניתנה שנים אחדות לפני אירועי הספר הראשון. הארי מחזיק בכוח להביסו. וולדמורט שואף לכבוש לא רק את עולם הקוסמים, כי גם את עולם המוגלגים, אנשים חסרי יכולות קסם. פער ממנו כל כך גדול, עד שמעט מאוד אנשים מוכנים לומר את שמו, ובכל זאת מתייחסים אליו בתור You know who or he who must not be named. גם תומכיו וכלי המוות פונים אליו רק בתור The Dark Lord. וולדמורט נחשב לאחד הקוסמים החזקים ביותר בעולם הקוסמים, ובספרים נאמר כי היחיד שממנו הוא חושש זה אלבוס דמבלדור, מנהל הבית ספר הוגוורטס. וולדמורט בעצם נולד מהאהבה של מורפי גנוט, שהייתה בעצם מהמשפחה של הצאצאים האחרונים של סאזר סלידרין, והתאהבה במאגל תום רידל. העניין הוא שהוא לא חיבב אותה כל כך בחזרה, אז היא שקטה אותו בשיקוי אהבה. וכשהיא הפסיקה לתת לו את שיקוי אהבה, נגיד שהוא זרק אותה ישר, שאחרי זה כשהיא הייתה בהיריון, משם היא כבר נפטרה, הוא הלך פתאום, היה בבית יתומים, ומשם הוא רווח בעצם את השנאה הזה למוג לגיל. ולא מסוגל, גם הוא לא יכול להבין אהבה תמיד. ובנוסף בסרטי הארי פוטר מולם בידי השחקן הנהדר ריי פיינס. כאן הבית ספר של מובי גיא לסרטים, ובואו נעבור על הדמות. קרון הדמות זה וולדמורט. זה וולדמורט כמו שאנחנו מכירים אותו מכל הסדרה. הראש שלו פשוט אפור, האור שלו אפור כמו שאנחנו מכירים אותו. את האוזניים הקטנות האלה, לקחת, יש פה איזו בליטה כזאת שאני מרגיש למעלה. נורא טוב, זה מה שהיה לו באמיתי. אין לו פה גבות. העיניים שלו כאלה שחורות ויש מסביב את האפור הזה, שזה האמת היא יציקה בפני עצמם, וזה לא רק זה. פה זה נגיד איפה שאמורות להיות הגבות יש יציקה. אין לו אף, יש לו את שני החורים האלה שמשמשים לו בתור אף. הפה הקטן הזה, מה שאין הרבה פופים. יש לו את השרביט המקורי שלו ביד, לפני שהוא בעצם משתמש באלדר וואן. הידיים שלו גם אפורות, והחלוק שלו מין ירוק אפרפר כזה, משהו כזה בין לבין. עוד משהו, ורואים לו גם פה את קצה הצוואר, וגם הוא מסוג הפופים שאפשר לסובב להם את הראש. לא רואים לו, האמת היא פה את הרגליים, כי פשוט החלוק כאילו מסתיר אותם. חביב. להראות עוד דמות, הנה שמתי אותו פה ליד סנייפ. הם די חמודים ביחד. או גאד, הם כאלה חמודים. טוב, בעיקרון זאת הדמות של וולדמורט, אני מאוד אוהב את הפופ הזה, הוא פופ מאוד מאוד חמוד. אני מקווה בעתיד אוכל להשיג עוד כל מיני דמויות מסרטי הארי פוטר, עוד פופים שהם, את הארי, את רון, את הרמיוני, בעיקרון להשיג את כל הדמויות החשובות, ואולי את אמברידג' רק בשביל להתעלל בה בשביל הכיף. בכל מקרה, חמוד ביותר. אבודה קדאברה. מקווה שנהנתם. ביי, עד כאן מובי גיא, אל תשכחו להירשם וללחוץ על לייק אם לסרטון אם אהבתם, ביי.